היי, אני ליאת סרוסי, אמא של אריאל סרוסי, נסיך על הספקטרום האוטיסטי בן 9.5. כמו כל הורה, אני רוצה את הטוב ביותר עבורו. מאז שקיבלנו את האבחון, הבנתי יותר ויותר כמה חשוב להעניק לילדים המיוחדים שלנו את הסביבה המתאימה להם, וגם לדאוג לעצמנו כהורים כדי שנוכל להיות שם בשבילם. אז עזרתי אומץ ועזבתי את העבודה והחלטתי להקים את אריאליז, מרכז פעילות והעשרה לילדים אוטיסטים ולאימהות שלהם. זהו מקום בטוח ומיוחד שבו הילדים שלנו יוכלו להרגיש חופשיים, להתפתח ולצמוח. מקום שבו הם יכולים לשחק, לחקור ולמצוא חברים, אבל חשוב לי שזה יהיה גם מקום עבורנו, האימהות. מקום שבו נוכל לקחת רגע לעצמנו, להתאמן, להטעין מצברים ולפגוש נשים אחרות שמבינות בדיוק מה עובר עלינו.